שמי חוסן סלמן נפארי, מהפזורה מפה, האזור של הרווייס. אני בגיל 28 וחצי, אני עובד בענף של הבניין השיבוצים בבאר שבע, נשוי עם 5 ילדים. התחלתי להקים את הבית בגיל 19 וחצי, התחתנתי בגיל 20 וחצי, והמשכתי לעבוד, לפרנס את המשפחה, לפרנס את הילדים. אני נולדתי פה. אז כל מי שנולד באותו מקום, אז הוא אוהב את המקום שלו. וזה מספיק מבחינתי. הרבה דברים. דבר ראשון, הדרכים אצלנו, השבילים, הם על הפנים. וחשמל אין לנו, כמובן. וכל הדברים שמגיעים לנו ולא נתנו לנו אותם. כמו מרפאה ליד בכפר. בתי ספר אין לנו. גנים לילדים אין לנו, אין כלום, לא מקרר, לא מיקרו, לא כלום. בגלל זה קונים רק ירוקות ודברים שהם מחזיקים כמה זמן. אתה בונה בית, אתה רוצה לחתן את הבן שלך, בא מנהל, שם לך צו הריסה, הורס לך את הבית. אז בגלל זה כל האנשים נכנסים לטירוף. זה דבר מעצבן, אם אתה פשוט מאוד נכנס לבאר שבע, לחברים שלך, אתה רואה שיש להם הכל, ואתה חוזר הביתה, לא, אין לך 10% ממה שיש להם, אז בטח אתה תיכנס לדכאון, אנחנו מרגישים שאנחנו לא גרים במדינה כמו שצריך. אנחנו אזרחים כמו כל אזרחים שיש במדינה הזאת. זהו.